נפרדתי מדן, רינה. נפרדנו. את ודן? כן. אוי, לא תבכי, אל תבכי, נשמה. תירגעי, קודם כל תירגעי. לכי לשטוף פנים. אני רק מסדרת לי פה כמה דברים ואני באה אלייך לסיגריה. בסדר, ממי? טוב. קודם כל לכי לשטוף פנים. טוב. רגע, הנה אמא בטלפון. הלו, אמא. כן. נפרדתי. אוי, אהבה, אי אפשר איתה ואי אפשר בלעדיה. רינה, לעתים הכרחי לזוג לריב. ככה הם לומדים דברים חדשים, אחד על השני. שלך? לא, של יוהאן פון גתה. אשור? היה ממייסגי התרבות הגדולים בהיסטוריה. תגידי, מה שלומך, ממי? מה, איך הבדיקות? בסדר. כן? ומה אמר הרופא? יהיה בסדר. מה איתך את? אני יודעת. את מה איתך? מה אני אגיד לך? אני חייבת לדבר איתך. מה קרה? אבל שישאר בינינו. שפתיי חתומות ונעוצות ממי. חני לא טוב לי. מה קרה? היי בנות! היי מזרודה. לכי לבמה לעזור למיכל בבקשה. סליחה, מי אמר? מיכל, מיכל? אני דודה שלה. ולכן אתה רצי לעזור לה. בואי, סוש, אני אעזור בואי לך. לריב איתי, את צריכה לבוא לריב איתי. כן, את צריכה לבוא אני לריב צריכה איתה, לבוא ואז לריב אני... איתה? בואי, כן, סוש, כן. אני אעזור לך. לכי אחורה. לכי אחורה. היי. נו, תגידי, חני לא טוב לי. חני לא טוב לי. היי בנות! היי מזרובה, רוצי לבמה לעזור למיכל. מי אמר? מיכל. סליחה, אני דודה שלה. ולכן אתה רוצה לעזור לה. אני לא מתכוון. בואי, שוש, אני אעזור לך. בואי, אני אבוא איתך. חני, אני אדבר איתך. טוב, מתוקה. אוי, סליחה, שוש, שכחתי. אלינור מחכה לי, אני צריכה ללכת לעזור לה עם משהו. מה קורה לאנשים היום? פשוט טרגדיה אחת גדולה.